זה אתה הזמנת את כל זה? לא. אמרו לי פתיחת שולחן. פתיחת חשבון. רגע, זה לפחות על חשבון הבית? כן, תהנו. תעבירי לי את המטבוחה. רגע, קודם יש לנו שאלה מהקהל. יאב, שלום. אני מנסה לפתוח חשבון בנק וזורקים עליי מידע. עמלות, בניהול החשבון, תנאים. תעשה לי קצת סדר, רועי. ותודה, רונה. רונה מעריצה. תראי, קודם כל, תודה על השאלה. אנחנו נתחיל מהמושג הראשון שנתקלים בו, עמלות ודמי ניהול חשבון. זה למעשה הכסף שהבנק לוקח עבור השירות שהוא נותן. חשוב לבדוק ולהשוות בין העמלות ולהבין מה הם כוללות, מה הם דמי ניהול החשבון, האם יש עמלות על פעולות דיגיטליות או משיכות מהכספומט. מה עוד? שירותים נוספים, מה הבנק מציע לכם מעבר לחשבון. למשל, בבנק יהב תקבלו כרטיס אשראי בנקאי, מגוון אפיקי השקעה, אשראי, שירות ייעוץ השקעות ומטבע חוץ, כמו גם מגוון שירותים בדיגיטל. והשלישי? נוחות הגישה, כמה קל לגשת לחשבון שלכם. האם יש אפליקציה, אתר נוח, או שצריך להתקשר לסניף, יונת דואר? האם יש אפליקציה ברורה ונוחה לשימוש ותואמת את הידע והיכולות שלכם? כמה סניפים בכלל יש בסביבה שלכם? זהו? לא. יחס אישי והשירות חשובים מאוד מאוד. את יודעת שבנק יהב זכה 3 שנים ברציפות בתור הבנק שהכי מומלץ על ידי הלקוחות שלו? ברור, כולם יודעים. ועכשיו גם את, רונה. את המטבוחה בבקשה.